דמותו של דודו אוואט ליוותה את הכדורגל הישראלי כשלושה עשורים. הוא נחשב לשוער בעל אינסטינקטים מצוינים, אך במקביל גם אחד כזה שנוטה לטעויות. ועדיין, עם עבר בליגת האלופות, עם יותר מ-10 שנים בין הקורות בליגה הספרדית, אוואט ייזכר כאחד השוערים המצליחים ששיחקו כאן. עודד גוברשטיין מסכם 17 שנות קריירה של דודו אוואט. מאז שאני קטן, שמו אותי בשער, מהבית ספר, אתה שוער, אין לך מושג בכדורגל, תעמוד בשער, ו... לא לך מושג בכדורגל? ניסיתי, לא, אבל זה לא הלך. דודו אוואט גזר ביום שישי את תעודת המילואים שלו. בגיל 36 הוא מיצה את קרבות הפנים מול פנים עם האויב, באוויר ובקרקע. אני יודע מה אני שווה. מה אתה שווה? אני שווה... אני מרגיש שאני שווה. מאמין בעצמי. שיש לך את זה? יש לי את זה, אם לא, לא הייתי מגיע למה שהגעתי, בקריירה שלי. דודו היה חייל נאמן בצבא ההגנה של הכדורגל הישראלי. כזה שראה הכל. אין לי בוט מהגיעותיי ואבותיי, זוכה באליפות הראשונה של הפועל חיפה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, לפועל חיפה. כבר בגיל 22, טוראי אוואט זכה באליפות כשוער ראשון בהפועל חיפה. את השלל הוא אסף מהר מאוד. חוזה במכבי חיפה. אירופה, אנחנו באים. מכבי חיפה בצ'מפיונס ליג, בליגת האלופות. דובר על כך שאפילו תהיה בפועל חיפה, בליגה השנייה, ועכשיו אתה בליגת האלופות, דודו. אנחנו בחלום, אני עדיין לא מעקש שאנחנו בליגת האלופות. סוצ'ר יכול לכבוש, ודודו אוואט שם את הרגל ומציל שער. האיש אגב, הוא אוהב את זה בפנים, לא! עוד הצלה נהדרת של אוואט. לא משנה באיזו דרגה היה, דודו נחשב תמיד לאמן הפעולה הקרקעית. להביט לאויב ישר בלבן של העיניים. חשב שהוא צריך לשחק, והוא הורס את הדברים שלו, הלך הביתה. שני שוערים טובים, שזה יוצר אש כל הזמן, כל מפגש הכי קטן בינינו יוצר אש. לא רק חלוצי היריב היו לאויבו של אוואט. עוד מהטירונות בנוער, דרך הבוגרים של מכבי חיפה ועד הנבחרת, דודו אוואט וניר דוידוביץ' החליפו לאורך השנים ירי דוץ. עשיתם סולחה? כן, דיברנו בנבחרת, עשינו סולחה. סולחה חכמה של חיבוקים עזים? סולחה. גם כשיצא לאירופה, השוער הישראלי חטף פנס בעין מהשוער השני של הקורוניה. ותאמינו לאוואט שאפילו הפצצה ההיא לא מחקה זיכרונות מרים. איזה שער! איזה שער! לא יאומן! הכדור קופץ מתחת לרגל של דודו אוואט ונכנס לשער. קבל מרטיס את הכדור לעבר השער. אוואט עולה! אני אגיד שאני לא אובייקטיבי בגלל שאני, אתה יודע, חבר טוב של דודו, אבל חבר'ה, תסתכלו על הקריירה שלו, על מה שהוא עושה, ואסור להטיל ספק בכלל ביכולת של דודו. Me llamo דודו אוואט, tengo 28 años y yo soy portero de Racing de Santander. אבל עזבו אתכם מתחקירים על מחדלי העבר. הם בטח נסלחים ביחס ליותר מעשור כשוער ראשון בליגה הספרדית. Este sí, este es muy malo, muy malo. Este es muy malo. Me gusta mucho, muy gabúa. בסנטנדר, אוואט שיתף פעולה עם חברו הטוב, יוסי בניון, ועל הדרך עצר גם פנדל לרונלדיניו. היו גם 3 שנים בלקורוניה, ומשם לתחנה האחרונה, מיורקה. אוואט לוקח אייסטופי שטר השפנים של פלקאו. היום היו באים אליך מכבי תל אביב, נפתח $500,000, בוא נשחק בישראל. למה אני מרוויח אותם פה, למה אני צריך לשחק בישראל? דודו אוואט ידע להימנע מחזרה לשנת פרידה בביצה המקומית. ולפני שההיסטוריה תפיל את כל צרותיה ותחלואיה של הנבחרת על אוואט, כדאי שתזכרו, שין ג' זה תפקיד כפוי טובה. כמו חיה לבשתי את האפון, את הקסדה. יצאתי למסע הזה מלא בגאווה. ועכשיו הוא יהיה מנג'ר במיורקה, והקריירה שלו ממשיכה באירופה, רק תופסת עוד הסתעפות. דודו אוואט.